אריאל, מה אנחנו יודעים על רפואת האהבה של השם? שהוא השם אהבה, ונבראנו באהבתו. ואתה אריאל, אהבה שאימנו ובנו, בכל נים ונשימה יחדיו, והנחה רגע חיינו הנעלם ונמצא, נלקח וניתן שוב בכל שאיפה ונשיפה. ובעבור רפואתך וישועתנו, מודה אנוכי לך, אריאלי, ארי האל, שקמת והעזת ובחרת להיות כאן עמנו, במחסור ובחידלון, באושר ובהחלמה, וכל כולך פנינים של חסד בנו נוצצות. היה ברוך ואדיר באהבת תמיד שלך, לגלות בנו דעת, לגעת ברפואת השם, אהבה איתך.